מים משמיים, כתבה ריקי זקן. כך פתאום נפתחו ארובות השמיים, ירדו הרבה טיפות מים, ככה פתאום מן השמיים. טיפותיים משמיים, ומה קרה לנעליים? הן הפכו למגפיים. טיפותיים גולשות, טיפותיים מחליקות, בין עלי כותרת, בין צמרת, טיפותיים יורדות. טיפותיים על עלי חיים, מים ועוד מים, נפתחו ארובות השמיים. ככה פתאום הגשם בא לומר שלום.